אנחנו נמצאים בגלקסיית שביל החלב. בגלקסיית שביל החלב יש בין 300 ל-400 מיליארד כוכבים בגלקסיית שביל החלב. כמה גלקסיות יש ביקום? היום המדענים מדברים על בין 300 ל-400 מיליארד גלקסיות ביקום. כלומר, אם אנחנו מכפילים 300 מיליארד כפול 300 מיליארד, יוצא לנו 10 בחזקת 18 אפסים של כוכבים בכל היקום כולו. 10 בחזקת 18 אפסים של כוכבים בכל היקום כולו. אנחנו אומרים בפסוקי דזמרה לכולם שמות תקרא, הקדוש ברוך הוא יש לו שם לכל כוכב. כל הכוכבים שנמצאים בכל היקום כולו זה התחתית של עולם העשייה. יש לנו ארבע עולמות מדברת הקבלה, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, הביאה, עולמות הביאה. התחתית של עולם העשייה זה כל היקום וכל הגלקסיות, שמדובר עד 18, על 10, 10 בחזקת 18 אפסים של כוכבים, שלכל אחד מהם יש שם. אז מה קורה בעולם היצירה? ומה קורה בעולם הבריאה? ומה קורה בעולם האצילות? כמה מלאכים יש? התשובה היא אינסוף. אינסוף רגע. וכל המלאכים כולם מושפעים מהברכה שלי. שמואל הקטן לוקח חוגת טעימה שאשתו הכינה ומברך ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם בורא מיני מזונות. הברכה שלי עולה ומשפיעה על כל העולמות כולם, על כל המלאכים בעולם האצילות ועל כל הברואים בעולם הבריאה ועל כל היצורים בעולם היצירה ועל כל עולם העשייה ועל כל ה-10 בחזקת 18 אפסים של כוכבים, וחוזר כל השפע הזה חוזר אלינו. ובגלל זה בן אדם צריך להגיד לעולם, יאמר אדם, בשבילי נברא העולם, בשבילי, כי אני פה משפיע על כל הגלקסיה כולה, על כל העולמות כולם. אנחנו מוקפים הרבה מלאכים, נכון? כל מעשה טוב שבן אדם עושה יוצר מלאכים טובים, כל מעשה רע שבן אדם עושה יוצר מלאכים רעים. ואחרי זה כשהוא הולך בדרך ועכשיו נתקל, הוא חושב שזה בגלל האבן שהייתה במדרכה. לא, הוא עכשיו נתקל בגלל המעשים שלו שיצרו מלאכים שליליים שעכשיו התקילו אותו. בן אדם עכשיו עושה משהו ופתאום מקבל ברכה, הוא חושב שזה בגלל שהוא מילא את המספרים הנכונים בלוטו, הוא חושב שזה בגלל, זה בגלל המצוות שלו, המצוות יוצרות מלאכים. התחתית של עולם, יש ארבע עולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, התחתית של עולם העשייה זה כל היקום כולו שכולל 10 בחזקת 18 אפסים של כוכבים. והיום טלסקופ האבל שהטיסו לחלל, שרואה את הגבולות של היוניברס, רואה המספר של נאסא היום מתקרב ל-10 בחזקת 18 אפסים של כוכבים. מה שמסכת ברכות לפני 2000 שנה ידע להגיד במדויק, 10 בחזקת 18 אפסים של כוכבים. אברהם אולי ראה את זה. אברהם אבינו, אומר המדרש, אברהם אבינו ראה שהוא לא יוליד. אברהם, קראו לו אברהם, א' ב' רשמם, אברהם לא יוליד. הקדוש ברוך הוא אמר לו, צא מההצטגננות שלך. בפשט, אתה מתעסק בהצטגננות, אתה יודע אסטרולוגיה, בוא תצא מהאסטרולוגיה שלך ואתה תראה, תוסיף ה' לשם שלך. אברהם לא מוליד, אברהם כן מוליד, אומר המדרש. הקדוש ברוך הוא לקח את אברהם אבינו והטיס אותו מחוץ לכל הגלקסיה והראה לו את כל הכוכבים מלמעלה. הוא יצא מחוץ לגבולות לא רק כדור הארץ, מחוץ לא רק גלקסיה שביל החלב, אלא מחוץ לכל היקום כולו. ומי שחושב שאין סוף ליקום, טועה. היום מדברים, אם אנחנו מדברים על 10 בחזקת 18 אפסים של כוכבים, זה אומר שיש גבול. גם סוף. יש סוף. רחוק, אבל סוף. רחוק, אבל סוף, יש סוף. והגמרא במסכת ברכות ידעה את זה לפני 2000 שנה.